מכירת או רכישת דירה הן עסקאות משמעותיות ומרגשות, אכן יכולות להיות גם מורכבות ומאתגרות. שלום לכולם, אני דוד אווקה, סוכן נדל"ן כבר שנים המתמחה באזור ראשון לציון והסביבה. מכירת או רכישת דירה הן עסקאות משמעותיות ומרגשות, אכן יכולות להיות גם מורכבות ומאתגרות שיכולות להיגמר לא טוב. לכן רציתי ליצור סדרת סרטונים קצרים שבהם משתף איתכם בטיפים חשובים שעזרו לכם לעבור את התהליך בצורה חלקה ונעימה יותר. דרך אגב, אם אתם לא מוכרים או קונים דירה עכשיו, זה עדיין יהיה רלוונטי גם בעתיד, אז תקשיבו. בסרטונים אדון בנושאים כמו הערכת שווי דירה, איך לקבוע את המחיר הנכון עבור הדירה שלכם, הכנת הדירה למכירה, טיפים לצילום נכס מושך וקידום יעיל, ניהול משא ומתן, איך להשיג את העסקה הטובה ביותר, היבטים משפטיים, מה חשוב לדעת לפני חתימה על חוזה, טיפים לקונים, איך למצוא את הדירה המושלמת עבורכם, ועוד טיפים רבים. מידע שימושי לכל מי שמעוניין למכור או לקנות דירה. אני מזמין אתכם לעקוב אחריי כדי לקבל את הסרטונים החדשים ברגע שיפורסמו, ולשתף עם משפחה וחברים שצריכים את הטיפים. בנוסף, כל מי שיעקוב אחריי יוכל להתייעץ איתי בכל רגע בקלות ובאופן אישי. אז אל תפספסו, לחצו על לעקוב עכשיו ותתחילו את המסע שלכם למכירת או לרכישת דירה בביטחון ובקלות. נתראה בסרטון הבא.